דוקטור יצחק דרימר, מרכז דרימר לרפואה, לבריאות, עם הכלים של הרפואה האולטימטיבית. שלום לך. שלום. אנשים שכואב להם הראש, מקרנות, וזה משבש את החיים. אתה יכול לטפל בזה? אני מטפל באנשים בהצלחה שיש להם מקרנות וכאב ראש. מקרנה וכאב ראש היא לא הבעיה שלהם, היא התוצר של הבעיה שלהם. ושמבינים שזה רק התוצר של הבעיה ונותנים מענה אמיתי לגורם, אז הכאב ראש שלהם או המקרנות שלהם נעלמות. ואז באמצעות שיחה, באמצעות מגע, באמצעות פסיכולוגיה מיידית, רפואה קוונטית והרבה כלים חדשניים שאתה עורג ביחד בתוך חדר הייעוץ, ניתן בעצם לבוא ולקחת אנשים שבמשך עשרות שנים פשוט טיפסו על הקירות ואכלו גבס או בלוקים, ודרכך ובאמצעות הצוות שלך ניתן מענה. אמת. דוקטור יצחק דרימר, המון המון תודה לך על התובנה הזאת, על הרפואה האולטימטיבית. תודה לך.